cours, voilà, fais Ariel, fais Armaïe, fais, prends. Je vais faire une série là, Ariel, prends ta cadeau. Fais, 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 bravo, fais. עלה, עלה עוצמה, וכמל, יופי, עלה, טוב אריאל, ובוא, דחוף, הלאה, ועוד שתיים, תגיע, זה טוב אריאל, ובוא, טוב, יש הלאה, ודחוף, תהיה נמוך, עוד יותר נמוך שם, עוד יותר נמוך, תהיה נמוך, ובוא, טוב, דחוף, דחוף, אריאל, תחוף, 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 שירגישו. כן, ונמוך. עוד יותר נמוך. אריאל, עוד יותר נמוך. עוד יותר נמוך. טוב אריאל, אבל עוד יותר נמוך. אתה לא עולה שלם. ובוא. אתה לא עולה אצל אבי. עולה לו יותר שם. ורד נמוך. ועלה. טוב. תרימו, יפה. ונמוך. נמוך. ותחוף. טוב, ועל האחרון. אריאל, תחוף, תחוף! ונמוך, ועלה! טוב, עוד יותר, פשוט עוד יותר אנרגיה, עוד יותר כוח, צא! ונמוך! ו... אתה לא עולה דף של מקום, אתה לא עולה. שלב, בעלייה תרד, תחוף, תחוף. עלה, עלה! ו... סתכל עליי, סתכל עליי! זהו, יופי, ו... בוא אליי, בוא אליי! יופי, יאללה, אל תלך יותר מדי סיבה, קדימה, קדימה! טוב, ו... קדימה! קדימה! עוד אחד שלם, עוד אחד שלם, עוד אחד שלם! טוב, ככה בי. אבל עוצמה, עלה, עלה! וקבל! ועלה, עלה! תרים את הראש, ו... עלה! תעלה, תעלה, תעלה! הלאה! ו... עלה! עוד אחד, עלה! ו... תעלה, אני לא אבטח לך! אוקיי, חילוף. יופי, ו... זה טוב. תרים את העקבים! תרים עקבים! טוב, הלאה, ו... עקבים! כן, עוד שתיים! ואת פטר, עוד שניים, ואחרון, טוב, אוקיי. חוף, ו... הלאה, צא הבא, צא. ו... סע. יוסי, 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 אורי, שאבא נותן את הזימות שלכם, אין כל חברים אחרים. הלאה, ו... שור קדימה, ו... הלאה, לדייק, לדייק פה עם ה... ו... ו... תגידו תן לעצור! טוב המתקחה שאני לך! אבא הוא תן לעצור! מלא! עוד אחד! תגיד לי מה דרך רבות! עצור, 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 עצור! עצור, היא גמרת לו מטרה לזינוקים! זהו, אורי, זו! הלאה, קום, קום עדה, יפה, זה יאי! רק מתנגן, רק מתנגן! אבי, חוסטו, אבי! רק
רק להתנגד. פוסט טוב, רק. עכשיו תשחרר. וואלה, ו... עכשיו, זהו. וואלה, ו... זי, סע. וואלה, זה. זה מגולר. ו... וואלה, קום, קום לשני, קום. ו... זהו. עכשיו, עכשיו, שחרו. תמשכו אותו עד הסוף. תמשכו אותו עד הסוף. ותשחרר אותו איך שהוא מתחיל את העבודה. ו... תשחרר. וואלה, זה. ו... וואלה, יופי, יופי. ו... אתה צלם? זה, עלה, זה, עלה, רד עמוך, רד עמוך, רד עמוך, רד לשמאל, כן, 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 עוד שתיים, זה, שתיים, אחרון, עוד אחד, עוד אחד, אחד, עוד אחד, הלאה, עשור, חילוף, חוף, חוף, עוד יותר גבוה, רד עמוך, תומר, רד עמוך, זה, עוד שתיים, רד, אחרון, אוקיי, חילוק, יש לך תשעה, מה אתה קוקו? 20 דקות, חצי שעה, אם הוא מתחיל ב6:30, אז אני אספק. שכחתי 6:30. מה אתה ריב איתי? חשבתי 6:15. כמה? 8. ילתי. אחרון. מוכרים לו היה מושפעה. אלו, בטל פופי. סטופ, חילוף. זה לא אחרון, כן. כמו שלב.